היה גואה בבכייה כשהגיע לפסוק בשיר השירים. מה הפסוק? סמכוני בעשישות. הוא בוכה, אומר, אתם מבינים שיש פה תוכניות מגירה לכל ההיסטוריה עד אחרי ביבי? מה אתם חושבים? זה, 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 יופי. וואי, בחור, בחורה, שדייך, זה, עריכייך, מוכה, עריכייך. מה זה, שיר אהבה כזה, זה, לא הבנתם כלום. ידיו, זה הכל, מה שנקרא, בקבלה שיעור קומה של כל ההיסטוריה, עד הרגליים שזה היום. אוי, מה התחדש לנו בחנוכה, בזכות המלחמה הזאת, סימני כחותם על ליבך. זה שמיני, שמיני עצרת, נחתמנו אז, שהתחילה המלחמה. שוב, החיתום של המלכות, זה נפלא, אני לא יכול להכיל את כל מה שיש פה. ממש לא יכול, אפילו עשירית. בכל אופן, אומר, טוב, תקנה, יש פה מחלון, חיליון, נגמר סלמה, הופך להיות סלמון. חמש או חמישים, זה כמו... טוב, זו סוגיה שדיברתי שבוע שעבר, תסתכלו בסרטון הקודם הקודם, למה רחם ורחמה? למה נערה כתוב בלי היי, ובדברים כן עם היי? זה עוד סוגיה. אבל פה פתאום סלמה, סלמון, נחשון, כאילו נחש קטן. סלמון, שלום קטן, מחלון קטן, חיליון. טוב, ואז כמה הניסויים המפוקפקים האלה, שהיו נחשבים המפוקפקים, זה הפך להיות ה! כל חזן מתחיל בסימן הטבה. ייתן אדוני את האישה הבאה ביתך כרחל לאוכליה. זה נאמר פה. ועוד הם, מי שרוצה יכול להבין כאילו שהם יורדים עליו. איזה פדיחות, מה זה עסקה מפוקפקת. אז שיהיה כמו תמר ויהודה, שזה גם היה מפוקפק. מפוקפק מזכיר את המפוקפק, מזכיר את המפוקפק, אבל הכל קודש. אחד המפוקפקים ביותר זה מי זאת אמא של דוד. כן, כתבנו על ניצבת בת עדהאל פה לפני, אמרנו איזה לפני שנתיים. תראו איזה יופי. מן הנערה הזאת, נערה מלא. לא נער כתוב, נערה עכשיו זה מלא, כמו באסתר. במגילות ובדברי הימים, ככל שאתה מגיע לסוף התנ״ך זה יותר נקבה, זה מיתוק, יש שח דינים ושחה זה המיתוק שלהם. הם מתמתקים פה. כן? למי הנערה הזאת? נערה, זה ממותקת. נערה פה ממותקת, שמוסיפים לה חמש. כן? כן, גם כדי שהיא תלד, ויקח בועז את רות ותילו לאישה, ויבוא אליה, הריון, ויתן השם לה הריון. כאילו בועז כבר לא יכול לתת לה הריון, השם צריך, זה משהו ניסי. זה אהבה לשם שמיים, זה לא איזה מישהו שהתאהב במישהי בכלל, זה משהו מטורף. הגואל לא אומר, לא רוצה להתלכלך. בועז אומר, אני אתלכלך על הכל. אבל יהיה בו את העוז. כנראה שכל ענייני המשיח, גם המלחמה שלפנינו, וכל... זה, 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 זה לא בדרך המסודרת, אם לקבל אישורים מהג או מהאום או מביידן או אני לא יודע מה. זה משהו כזה שילך בעסקאות, בדברים מפוקפקים, כאילו מפוקפקים. כל מיני דברים, דרכים פתלתלות, ויחרד האיש וילפת וילפות שמשון, כל הגאולה הזאת של משיח בדוד היא פתלתולת. הריון, אז אנשים היו שם, כל הרבנים ברחו. בהתחלה הזקנים היו, איזה יופי עשו זה. נעלם הרובון הזה, השתגע הזה. אותו לילה אחרי 3 שעות הוא מת. אבל היה לה הריון. או, למחרת כמה, אתם רואים? אתם רואים? מה אמרו? קישון נחש? לא זוכר. אבל מת. מגיע לך. אמרנו לך, אל תיקח אותה. נשארו רק השכנות. טוב, בסדר. נולד פה איזה ילד. מה? יולד בן למי? לא לרות, לנעמי. רות היא פונדקאית. איזה חלתך, איזה יופי. היא טובה לך משבעה בנים, כי בסוף לדוד יהיו, לאישה יהיו 7 בנים. והכלה הזאת היא זה. היא הביאה את זה בשביל דוד, שהוא יותר טוב מכל 7 בנים. אבן מעשו הבנים, אי בן. שאחרי שהוא רג את גוליית, כולם יגידו, מה? אנחנו חשבנו שאתה לא הבן של ישי. אז עכשיו התברר שאתה הבן של ישי, כי ישי משך, כי דוד שאול משפיע למשך אותך. וידענו את כל זה, כמו שהחידה מביא. בסיפור המפוקפק הזה, הרמה מפנו, שישי שחרר את השפחה שלו וכל זה. ותיקח נעמי את הילד ותיקח נעמי את הילד ותשיתהו בחיקה. זה שלי. מה, זה לא של רות? לא, זה אני. זה כמו שרחל תופסת את דן ואומרת, דן אני אלוהים, יש לי בן. הפונדקאית בלהה, בסדר. אתם מבינים? אבל זה המלכות. אין לה מגרמה כלום בלהה, וגם רות. בונן בזה.
ותקרנה לו השכנות, השכנות כבר נגמר, הלכו האנשים, הם נשארו לבד מסכנות. השכנות זה השכינה, אומרים הרמדו. יולד בן לנעמי, אז תגיד איך קוראים לו? לא, ויקרא שמו בישראל, הכוונה שהוא קודם כל יהודי. אל תחשבו שהוא לא יהודי, כמו שחשבתם להגיד, שבגלל שרות היא עמונית, היא מואבית. לא. ויקרא שמו בישראל, מה יקרא? לא, יקרא. שמו, יהיה לו שם. תמר ביתו של שם. היא אמא של מלכות הראשונה, אם תרצו. שם בן נוח. כן, פעם דרשתי דרשה על רמת בית שמש, שזה כמו תמר בת שם. זה היה עם האדולם וכל זה. אז השתוללנו פה עם, עם הגימטר, עם, עם הדברים. אבל לפעמים זה נכון. לא הכל, אבל אם לא נעז להגיד חידושים, אז גם לא, אז לא נתאה, ואז גם לא נגיע למסקנות. צריך לי לעשות גם טיוטות. בקיצור, נעמי מבסוטית. איפה רות עזר? היא בעלת העסקה, היא תקשרה פה עם בועז. תקשיב, זה, תגיד לה, שתגיד לי, תגיד לי, תגיד לה. עם ה-SMS'ים שלהם, זה היה דרך השש השעורים האלה. שש שיעורים, הוא נתן לה שיעורים. שיעור ראשון, שיעור שני, שיעור שלישי. שעורה, כן. זה שין שמאלית, זה דינים. לעומת שין ימנית, שזה חסדים. יולד בן לנעמי. איך קוראים לו? עובד. בניגוד למחלון, שלא עבד את האדמה הזאת, או חיליון, לא משנה, מחלון כזה. לא עבד את האדמה הזאת, ונמחל לו, למחלון נמחל. קיליון כאילו ירד בקליפות, ולא חוזר, אבל מחלון יש מה להחזיר. כל העניין של גלגול כתוב בתנ"ך בלי המילה גלגול. אתם יודעים איפה זה כתוב? והיה לך למשיב נפש. תשיב בבקשה את נפשו. זהו. באיוב כתוב מפורש, הן כל אלה יפעל אל פעמיים שלוש עם גבר, זה הגלגול, תורת הגלגול. וזהו, הוא אבי ישעיה אבי דוד. ואז הוא חוזר לתולדות וכל זה, כל המגילה הזאת בשביל דוד כמובן, ובדברי הימים דוד עם יוד, כמו שהחידה, שחידש את כל זה, הסיפור עם השפחה, יודע לומר שזה, דוד אמר, עשה עם יעות לטובה. שיליד עם יוד, שגם לי תוסיף, כמו שהוספת לאברהם, יצחק יעקב, אברהם אברהם, יצחק ישחק, יעקב חסר, יעקב מלא, יוסף יוסף, שרה היא שרה, יהושע ריק, יהושע מלא פעמיים, יונתן יהונתן, דוד דוד! זהו, דיברתי מספיק. זה מרתק, אני מרגיש שלא אמרתי יותר מאחוז אחד ממה שיש לומר פה. אבל זה מה יש, בעזרת השם, שנזכה בעזרת השם לכל הישורות. אתם תשלימו את זה.